האירועים האחרונים רק מוכיחים שלא כל העורף מוגן, וגם כיפת ברזל היא לא ערובה לביטחון. ברוב הערים הגדולות אפשר למצוא אולי מקלטים וחדרים ממוגנים, אבל בערים הבדואיות שסופגות לא מעט אש, אין לאן לברוח. אחמד אבו סיס ביקר היום ברעת. הטילים מעזה כנראה שלא מבחינים בין דת, גזע או לאום. הזעקות לאורך היום לא דילגו גם על העיר רעת. עובדי העירייה נאלצו הבוקר לתפוס מחסה בקומה הראשונה. תשמע, זה מלחיץ, אנחנו באמת בצרה פה ברהט, כי אתה רואה גם אנחנו בבניין עירייה, יש הרבה בניינים קרוונים שגם יש לנו פקידים עובדים שם, ואנחנו באמת אין לנו מקלטים צוברים על מנת לברוח, פשוט מאוד יש לנו רק כיפת השמיים. זו לא הפעם הראשונה, השנייה או הרביעית שהזעקה חותכת את השקט המתוח כאן. אבל למרות הנחיות פיקוד העורף, לעלי ופני משפחתו, אין לאן לרוץ ואיפה להסתתר. אז עוף פוזל לא בשיר להם שריך. איזה בשיר שי, וינה ודי? قول لي وين اوديهم يعني باعتبار يعني اضعوا فضل الاطفال انت بشوف قديش ابو سنتين ابو اربعة ابو خمسة بجي 20-25 عيل روح تعال جاي למחצית מתושבי רעת אין מקלטים או מרחבים מוגנים בבתים. כשנשמעת הזעקה, מתבללים לאלוהים. אין לי מקלט פה. אני, המקלט זה אללה, זהו. זה תחת השמיים, מה שיהיה, יהיה. אללה כרים. איזה בשיר השעקה, הזה, מה בפרק בין واحد وثنين? בין מה בזרבו, בזרבו. הזה ערבי והזה יהודי נפשש. את העובדה הזו דאג ראש עיריית רעת להזכיר לראש הממשלה שנפגש אתמול באשדוד עם ראשי הרשויות בדרום. אנחנו מרגישים מופקרים בעיר רהט, כי העיר היא חשופה לטילים, ורק לפני דקות אתה שמעת באוזניך את הזעקה וראית את האנשים בורחים לכל מיני מקומות לתפוס מחסה. בפעם הבאה שהחברים כאן מפגינים נגד המדינה ונושאים דגלי פלסטין, כדאי להם לזכור שגם הם על הכוונת של האחים בעזה. אבל מה בורח בכלל לחל הזלמה? ننطفي عنده صاروخ يمكن يموت